אחד מגדולי ישראל בדור הקודם, קראו לו החזון איש. זה היה הכינוי שלו, רבי אברהם ישעיהו קרלית, זכר צדיק קדוש לברכה. אחותו הייתה גרה מנו במרחק של 10 דקות הליכה. יום אחד קרא לאחיינו, הרב ניסים קרלית, ואמר לו, תקשיב, אני רוצה להגיע לאחותי, תלווה אותי. עכשיו, החזון איש הזה היה מבוגר, הוא גם לא הרגיש טוב, והם יצאו לדרך. זה מרחק של 10 דקות הליכה. והחזון איש הולך, נתמך ככה באחיינו, בשלב מסוים לו, אני לא מרגיש טוב, אני עייף, בוא נעצור. אומר לו הרב ניסים קרלית, בוא נחזור הביתה, דוד, אתה יודע, אתה לא מרגיש טוב, בוא נחזור הביתה. אומר לו החזון איש, לא, בוא נמשיך. נמשיך ללכת עוד קצת, ונעצר, הוא חלש. אומר לו, אחיינו, בוא נחזור, נו, די, הרב, אתה לא מרגיש טוב. אומר לו, שנייה, בוא נמשיך עוד טיפה. הם ממשיכים עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, ואחרי 1.5 שעות הוא הגיע לבית של אחותו. הוא אמר לרב ניסים קרליץ, תקשיב, כשיצאנו לא האמנתי שנגיע, אבל הגענו. אין בעיה או מטרה או אידיאל גדול מדי. אם אתה תפרק מטרה שאתה רוצה לחלקים קטנים, אתה יכול להשיג הכל אני ממך. אל תסתכל על גודל הקושי. אל תגיד לקדוש ברוך הוא כמה הבעיות שלך הגדולות. תגיד לבעיה שלך כמה גדול הקדוש ברוך הוא. אלוקים יעזור לך ברגע שאתה תעזור לעצמך ותתחיל לעשות צעדים קטנים. קח את המטרה שלך, פרק אותה לחלקים קטנים, לצעדים קטנים, עוד 10 דקות, עוד 10 דקות, עוד 10 דקות, ולאט לאט בסופו של דבר אתה מגיע, אתה מסתכל לך ואתה אומר, וואו, אני עשיתי את זה? חבר'ה, עשינו את זה. תתחילו צעד אחד קטן בכל יום עד שתגיעו למטרה. בהצלחה.